אני רוצה לפרגן לאביחי פינטו, רכז שטח, מתמיד, עובד חזק מאוד, ועושה שינוי בשטח. כל הכבוד, אביחי. מדמוני אהובה, אני ממש רוצה להודות לך על הסבלנות האינסופית שיש לך בשבילי, בשביל התוכנית, בשביל החבר'ה החדשים שהגיעו. זה משמח, זה מחזק. האמונה החזקה שאת מביאה איתך, אני ממש שמחה לעבוד איתך. תודה, מותק. אהלן, אני רוצה לפרגן לליאת דובקין, חלק בעצם מהצוות, צוות שעושה הרבה מאוד דברים, אבל מתמקד בתמיכה. לפרגן לך על הרצינות, על המסירות. זהו, אני נהנה ושמח ומעריך את זה שיש לי זכות לעבוד איתך. שנמשיך לעשות בטוב ובחדווה וכל טוב ובהצלחה. טוב, אז אני רוצה לפרגן לטומי האלופה שאין עליה בעולם, שלא תתקתק את הכל, להחזיק את כל הארגון בערך על הרגליים, אם זה חדרי ישיבות, אם זה פגישות למיניהם, אם זה סתם להיות שם באמת בשביל לדאוג לדעת שכל הפרטים הכי מתוקתקים שיש. אז תודה ענקית על מי שאת ועל כל האור שאת מכניסה, וכמובן על הטרפים הכי מצחיקים וכיפים בבוקר, מתה עלייך. גילי אהובה, כל הכבוד לך. תודה רבה על כל הדברים שאת עושה עבורנו. תמיד את מחייכת ומאירת פנים, וכיף גדול פשוט לעבוד איתך ולדעת שמראש הכל ייסגר, והרבה עוד לפני שחשבנו על זה, את צעד אחד לפנינו, פשוט מדהימה, תודה. רחלי אלון, האחת והיחידה, הגיעה בכל שערה ומעיפה את סנדו באוויר, מאות חקלאים, אלפי קילומטרים, ופשוט מדהים לראות את העשייה בשטח, איזה תענוג ענק. אהלן, רוצה לפרגן ליפעת מהכספים, מחלקת כספים שנותנת ועוזרת ותומכת ורוצה לקדם כל מה שניתן וכל מה שצריך, שפו גדול עליה. שרית נורי, שתשע שנים עליה. נמצאת בארגון השומר החדש, ואנחנו כל יום נמצאים בלחצים שלנו, וכל אחד בעבודה שלו ובהתמודדויות שיש לו, אבל יש דברים שבהם אנחנו רגועים, והכל נעשה מתוך כבוד ומתוך אהבה ומתוך תחושה של נעימות. וגם עם אי בלביב ואנחנו בדרום עדיין נקבל זמינות ויחס מלא, וזה באמת הכרת תודה על חיים יותר טובים בתוך הארגון. זמן טוב ככה שרית להתנצל בפני כל הפעמים שאנחנו משגעים אותך וחופרים לך על כל מה שעובד ולא עובד וטוב ולא טוב. אז אני רוצה לפרגן לצוות ארגון הנוער, עומרי המנהל החינוכי, ראשי החווה עומר, יובה.